כולל החזון של אמזון, שיום אחד שהרגולציה תאפשר לנו, ובעצם נוכל לעשות דליברי. שוב, עשינו 3 קילו היום במרחקים של למעלה מ-150 קילומטר. בתפיסתנו, זה ההבדל בלהפוך את הדליברי איזשהו חזון לטווח הקצר, בעצם יתרון בר קיימן. זה החיפוש שלנו, שטס פה לא רחוק. כמו שאתם יכולים לראות, הוא יודע לתמרן גם כמו מטוס, גם כמו רחפן, לעבור ממצב של רחוף למצב של טיסה של השערה ואופקית בצורה מאוד מאוד יעילה וחלקה. הוא כל הזמן טס בשני מורדים, גם של מטוס, גם של רחפן, ובוחר את מורד המקנה האנרגטית היעיל ביותר. דבר נוסף, שמי שקצת מתעסק בתקופה, מטוסים ורחפנים, שם לב שאין לה יצור הזה זנב, הצלחנו לייצר בקרה ששולטת בכל הצירים בעצם בלי צורך בזנב, כי בסופו של דבר זנב, חוץ מלהוסיף משקל ולהפריע למחיקות עם רוח צד, תפקידו רק לייצב את הדרך. תודה רבה.